לא, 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 מחנה צבאי ממש, מחנה צבאי. עוד היום קיים. כן. עוד היום קיים. אז לסבא הייתה חנות נעליים שהקומוניסטים לקחו לו? כן, הקומוניסטים לקחו לו את החנות. ולא רק חנות, היה לנו באיזה בית. הרמנו את הרע. כן, הרמנו את הרע. איזה בית, חבל על הזמן, את רואה פה. הארמון, איזה בית. קומה אחת, אבל היה 1, 2, 3, 4, 5 חדרים. כן. עם חצר יפה. הבית יפה מאוד היה, אני לא יודע אם זה בסדר, לא חושב שזה, אז לא היה מקובל סקירות, לא היה מקובל. לא, זה היה הבית שלכם. כן, קונים, כן. ולקחו לנו גם את הבית, גם את החנות. זה לא פייר. אז הוא קנה איזה רכבת כזאת של 8 חדרים, אבל בית פשוט. למה הקומוניסטים לקחו? בגלל שהייתם יהודים? או שהם לקחו לכולם? לצידי, או בגלל זה, או בגלל שלקחו את זה מהעשירים לתת לעניים כאלה. אוקיי. והיה נכתב עשיר עם בית כזה, גם חנות, גם בית, הוא עשיר. אבל הקומוניסטים לקחו מהעניים לעצמם, כן, ולא לקחו מהעשירים, כן. מהעניים לעצמם. לא יודע אם היה אנטישמיסטים, אז לא, הייתי ילד, לא התייחסתי, לא זוכר. אתה זוכר את סבא שלך? את איציק, אתה זוכר? סבא מצד אבא. כן. מצד אמא נפטר, הרבה זמן. בטח זוכר אותו. היה לו עין אחד לא בסדר, אדום על הפנים, היה ג'ינג'י כזה, כן. הוא היה ג'ינג'י? כן. הנה, כן. כמו איציק. כן. דומה לאיציק? כן, ג'ינג'י. דומה. מדור לדור, כן. איציק דומה לו? חלק מסוים, כן. הוא היה גבוה? כן, ממש. הוא היה גבוה? גבוה, כן, היה גבוה. הייתה לו מסעדה. זה לא מסעדה, זה קרצ'ומה. קיוסק. קרצ'ומה זה... קיוסק? קיוסק. פאב. הם באים לשתות. מפבע. פאב. הם באים רק לשתות, היה לו מרתף עם יין. הוא היה מחזיק בתוך החול את היין שיהיה קר. כן, לשמור על היין. אני זוכר, הייתי הולך, מוריד קצת חול, לקחת בקבוק. גם היה לו בית גדול. סוסים. איך קראו לאשתו? רגע, תן לי לזכר. בבא סימה. סימה, נכון, היה כתוב בספר. בבא סימה, כן. בבא סימה. אז הוא היה עשיר. עד גיל 90 עם קפה והשיג 2 קופסאות סיגרות ליום. אוי ובוי. זה מה שהייתה כל החיים שלה. טוחנת קפה, שותה ומעשנת. וחיה עד גיל 90. לא יודע כמה, 20... ביום? כן. זה לא יומן. והם היו עשירים? היו להם סוסים? לא, היא הייתה גרה, היא הייתה לבד. לא, כשסבא שלך היה בחיים, הם היו עשירים? היה לו פאב. מה זה נקרא עשירים? לא נקרא עשירים, לא. אמרת היו לו סוסים. כן, אבל זה... לכולם היו סוסים. תסתכלי על הכפרים האלה, כל אחד יש לו איזה... זה דבר סדרתי, דבר סדרתי ממש. מה שהפאב שהיה לו, זה היה מיוחד אצלו, אבל לא היו באים הרבה. לא? פה וכמה. באים, שותים, הולכים, לא היה. ומשפחת לזר, סבא וסבתא לזר, האבא של סבתא נפטר בגיל צעיר. בעלה של סבתא, סבא שלי מצד אמא. אמא, כן.
כן. הוא היה עשיר. היה לו חווה, אוקיי. חווה מאוד גדולה. והיה מזכיר חלקי אדמה, מזכיר אותם שיגדלו לאיכרים. כן, לחקלאים, כן. כן, היה מזכיר. ויש סיפור מאוד יפה. שמעת את הסיפור שלו? לא. יום אחד בא איש שהזכיר ממנו חלקה מסוימת. הוא אומר שהוא רואה בלילה משהו נוטט מהאדמה. אז אבא שלי, תחפור, תראה מה יש. למה נוטט? הוא חפר, הוא מצא עושר. אוצר. אני לא יודע, הרבה כסף. הוא הביא לסבא. סבא לא, אמר, אתה הסתפת, אתה מצאת, זה שלך, הוא היה גם רב. הוא היה רב? היה רב בכפר, הוא היה הרב של הכפר. של איזה כפר? סולומון, איך קוראים לו? סולומון לזר? כן. באיזה כפר הוא היה? זה חבל. נכון. אז הוא אמר, זה שלך. הבן אדם הזה, האיש הזה, מכר את כל אוצר. כל העושר הזה, הרבה כסף, מאוד הרבה כסף, נסע לארצות הברית, עשה עסקים שמה, הוא הפסיד את כל הכסף. אוי ואבוי. באמת? כל הכסף הוא הפסיד שם בארצות הברית, וחזר לכפר בחזרה. באמת? זה סיפור. סיפור עצוב. כן, סיפור לא יאומן, כן. חבל שסבא שלך לא לקח את הכסף. את מבינה? חבל. לא, זה אומר, טוב שהוא לא לקח את הכסף, אולי... קורא לו. לא הביא לו אושר. מזל, לא הביא מזל. מזל. כן, טוב שהוא לא לקח, הוא היה רב, הוא היה חכם. עכשיו, יש עוד סיפור שסיפרו לי, אני לא יודע אם זה באמת, אם זה אמת, אני לא יודע. היה שם מערה. וזה בפרויקטור שלנו, היה מערה. וילד אחד נכנס למערה. איפה? באדמות של סבא שלך? לא, בפור דה טורקולו. לא, היה מערה מסוימת באיזה מקום. בלי קשר. אז ילד אחד נכנס למערה. הוא לא יכול לצאת. הוא צועק, תצילו, אבא, אמא. מי שרוצה להתקרב, להיכנס למערה, לא יכול, יש איזו רוח חזקה. לא יכול להיכנס למערה. פתאום הם שמעו קול, להביא את רב סולומון. אבל זה סיפור, לא. יביאו את רב סולומון, הוא יוכל להיכנס, משהו כזה. אז באמת הביאו את סבא. הוא באמת הצליח להיכנס, מוציא את הילד החוצה מהמערה. תראה, יש פה משהו, איזו נקודה מסוימת, שיש משהו, שזה סיפור, אבל הוא... מוגזם. יותר מוגזם, לא ריאלי כל כך. קצת עשוף פנטסיה. יותר לא ריאלי. יכול להיות שבמערה לא יכלו להיכנס, הוא לקח כל אחריות עליו. יותר הגיוני שהוא לקח את אחריות עליו. את האופמה הזאת, להיכנס למערה ולראות את הילד. את הביטחון, הוא היה לו את העומק. לא ביטחון, העומק. איך קראו לאשתו? אשתו זה אמא של טוריקה. נכון. כן. ממאיה. אמא של סוריקה. אמא של אמא שלי. כן. טוריקה. ממאיה. ממאיה? ממאיה. ממאיה לזר. ממאיה לזר. כן, ממאיה הייתה חיה איתנו. היא באה לארץ. מי בא איתכם לארץ? איזה סבתא בא איתכם לארץ? ממאיה. ממאיה בא איתכם? גם ממאיה, גם השנייה באה. עם שתי סבתות באתם? לא, ממאיה לא באה לארץ. מי בא? ברומניה. הנה גם זה לא אמרתי, איפה היא קבורה, אני לא יודע כלום. סימה באה לארץ? סבתא סימה באה לארץ? כן. סבתא סימה באה לארץ.
גם המאיה באה לארץ, אני מבולבל. לאט לאט. גם המאיה באה לארץ, כן, היא הייתה גרה אצל שי. איפה אוקיי. שהייתה למעלה, איפה שהיו תרנגולות. כן, אני לא זוכרת- היו תרנגולות. אני זוכרת אותה. למכולת, לא היה לו מכולת למטה, ביפו תל אביב. נכון, אני זוכרת את המכולת. כן, ולמעלה היו גרים. לא אבל היה למעלה תרנגולות. היה חלון שנפתח לגג של לא, זה בית. היה ביפו, כשהיו גרים ביפו, זה נכון. נו, ושם היה ביפו, תרנגולות. איפה שהיה החנות, גם לא יודע, של- ממול היה לה מאמא ולאבא דירה. נכון. קומה ראשונה. אני זוכרת. את החלון בעלה... אני זוכרת שיוצאים מהחלון חלון לגג תרנגולות, הייתי ורואים את השוק למטה. למטה היה השוק. זה היה חלון, כן. את זה אני זוכרת, כן. כן, נכון. והיה שירותים במדרגות. היה שירותים של הקומה, של הקומה. יכול להיות. אני רגע, לא- אז גם שתי הסבתות שלך עלו ושתי הסבים עלו? לא, הם רק נפטרו הסבתות. שם. שני הסבים נפטרו? הסבים ברומניה. נפטרו ברומניה. הסבים, כן, כן, הסבתות באו, כן. יפה. כן. ולסוריקה היו שני אחים, נכון? 4. 4 אחים? 4 אחים, 2 מאישה אחרת, של אותו אותו אבא? אוקיי. ושניים מאותה אימא. זאת אומרת, האישה הקודמת היה אברהם ויענקו, כן, אישה השנייה? ממאיה כן. היה סוריקה ושי. אוקיי. סוריקה שי, רגע, חסר עוד מישהו? אויבר. שויזר, סוריקה שי ואויזר, כן. מה קרה לאישה הראשונה לפני ממאיה? נפטרה, לא יודע. נפטרה. לא יודע מה היה, לא זוכר שום דבר. לא זוכר. אבל את יודעת את הקשר בין אברהם ופרלה. אברהם ופרלה זה שני צדדים. פרלה היא אחות של חרי, ואברהם הוא אח של סוריקה. הם התחתנו. הם התחתנו. כן, כן. אבל זה לא קשר דם. הם לא קרובי משפחה. הם שני צדדים שונים. למה לא כל... אברהם... אברהם הוא אח של סוריקה, ופרלה, אותו האבא. אותו אבא, לא אותו אימא. אברהם הוא אח של סוריקה, כן, ופרלה היא אחות של חרי. כן, לא, כן, בטח. לא, זה שתי משפחות שונות. כן, זה נכון. הנריך, מי היו האחים של הנריך? אבא שלך. אין לה. היו אחיות, 5 אחיות. 4. 4 אחיות? לא 5? בואי נספור. פרלה. נפטרה בזה, זה לא בראש שלי. פרלה, נתי, יתי. איך קראו? לאימא של איקי. רגע, היה ככה. היה... מי הגדולה הייתה? הגדולה... וואו, צריכים לרשום את כל דבר התורה. רגע, הייתה פרלה. הייתה... נטי. סיקה. נוצה. נטע. נטע. פרלה, נטע. איך קוראים לזו מראשון? אימא של דורון ונלו זו פרלה, נכון? פרלה, כן. אז חסר לנו. נוטי פרלה. סיקה? סיקה. לא היה לא, סיקה, לא. לא. מוכר לי סיקה. סיקה, זה גם כן בת דודה. משהו במשפחה. לא, זה גם כן של האחות של האבא. אחות של אבא? בטח, איך קוראים לה? סיקה, אני אפילו זוכרת אותה. בפנים. אבל ברח לי... לא, אני... רגע. יש לנו את השמות, אנחנו צילמנו את הספר. צילמנו את הספר, יש לנו את השמות. לא, השמות של האחות של... הם מופיעים. מופיעים כולם פה, 4 או 5, לא זוכר. וזו שנפטרה מופיעה בספר של הבית קברות. ענותה קוראים לה. כן. ענותה שנפטרה, כן. למה היא נפטרה? בעיות לב, כן.
בגיל צעיר. צעיר מאוד, בת 25, 24. כמה היא הייתה? בת 25, 24, משהו כזה, אני מתבגר שנפטרה, כן. הכי נחמדה, הכי... מה זה... את יודעת מה אני לקומו? להביא לה תרופות מתאימות, למחלה, ולא הצליחו. שגם לא עזב שום דבר. אז לא היה כל כך, לא היה כל גם כך היום. הרבה... שכחת את השמות שלהם. אני אגיד לך את השמות לא, שלהם. יש לנו, אם רשום זה בסדר, כן. כן. גם לכם יש, לא? יש תמונה, כן, צילמתי. מה?